נכון, נקרא, איך היא נראית? איך הוא נראה? צריך לפתוח? מה זה? תינוק. נכון. סמן, אמא ואבא. נכון. זה נקרא תינוק. נכון, אבל זה קצת מצחיק, זה בכוונה מצחיק. אולי כך נדמה לו לאבא שלו, יש רגלי קרפדה וידיים שש, ולאמא אבוי עיניים שלוש מיליון אצבעות ומדורה על הראש. ודאי לשניהם יש פרצוף קצת מבהיל, עם הפים ארבעה ואוזניים של פיל. אמא ואמא כל כך מוזרים. אולי יחפש לי. הורים אחרים. יחד הגענו הוריי ואני אל חדר המתנה של דוקטור שני, שתכף יבדוק את אמא בחדר, אם לב התינוק פועם שם בסדר. ומה כך חשבתי יקרה אם כעת יצרח התינוק אל תוך המסכת, ולבסוף הרופא בפרצוף מבולבל יגיד, המכשיר כנראה מקולקל.